Sen dosyan bak ya. אולי תביא לו איזשהו קערה, אני אשפוך את המים. איזה קערה? זה משהו לשפוך את המים, איך אתה? תביא. בי. כמה נמצא לבוא. יש לו בגבת? כן. אתה שם פה? כן. עליו פה? אה? עליו פה? במים, קפתי. אה, שים עליו. שים עליו. מצלם? כן. יאללה, בואו. לא, לא, שים, שים. כלת טוב, כלת טוב. כמה כאלה יש לו, קוצים וזה, מסכן. שמת שם פה עליו? כן? שמת עליו שם פה? כן. עשינו מי מלח. לא, זה... מה זה, מה זה עם קוצים אלה פה? תסתכל עליי. מביא לך מספריים? לא, אני מפחד שאני אפתח אותו. כן, דודי. אוקיי. אז רגע, איפה נשים את זה? נמצא רגע.